שלום לכם, מהדורת אלמסטוינר של יום רביעי 5 באוקטובר, והיום נענית על שני משחקים. נתחיל משחק מהליגה האירית, שמברוק נגד בורמס. אנחנו נאמר כאן על אנדר אובר במשחק הזה. מדובר בדרבי בליגה האירית. למה חשוב שמדובר בדרבי? מיד נסביר. שמברוק מתמודדת על האליפות מול סליגו. יש סיכוי סביר שהאליפות תוכרע בהפרש שערים, ולכן שמברוק מנסה במשחקים האחרונים לנצח בהפרשים גבוהים. מחזור האחרון למשל, היא ניצחה 4-0. היא יכלה באותו משחק מול דורגדה לנצח בהפרש יותר גבוה, היא הסתפקה ב4. בכל מקרה, היא מפגרת בשערים אחרי סליגו, היא תנסה לנצח בהפרש גבוה. בורמס תנסה לדפוק אותה במשימת העונה בקבוצת מרכז טבלה. היא תנסה לעשות את הכל כדי להזיק ליריבתה העירוני, שוב מדובר בדרבי. עדיין בכושר הנוכחי של שמברוק, לדעתנו, בטח אם בורמס יכבשו, שמברוק תנסה לכבוש כמה שיותר. נלך פה על אובר, על 2. המשחק הבא, צ'רלטון נגד ברנטפורד, משחק גביע הליגה לליגות הנמוכות באנגליה. שתי קבוצות באותה ליגה, בליגה בעצם השלישית באנגליה. צ'רלטון מובילה את הטבלה. אז אומנם בשנים האחרונות צ'רלטון לא הצליחה מול ברנטפורד, אבל יהיה לה די קל ודי נוח מול קבוצה שלא מצליחה בתקופה האחרונה. ברנטפורד, קבוצת מרכז טבלה בליגה השלישית באנגליה. בנקר די רציני ללכת פה על צ'רלטון. אז אלה המצאות שלנו היום, נאחל בהצלחה לכולם, נתראה מחר.